יופי. אז מה שעה עכשיו? יש לנו עוד איזה דקה ככה ונתחיל? כן. דקה ניתן לאנשים לזה ומתחילים. יש כרגע 60 איש על חדר הוועידה, אני יודעת שעוד מלא צריכים לעלות ורוצים לעלות. את כאילו מופיעה פעמיים, מוזר. נכבה לי הטלפון ועליתי שוב, אז אני לא יודעת. באמת, אצלי, אני לא רואה אותי פעמיים, רק פעם אחת. אוקיי, זהו, עכשיו זה בסדר, מסתדר. אוקיי. בסדר גמור, איזה כיף לראות את כל הפנים האלה שהתגעגעתי אליהם כל כך, כמה זמן לא ראיתי את כולם, איזה כיף זה. תענוג. ממש. אמירוס, אתה נראה עדיין במילואים, נתי, מזל, איזה כיף. נתי, חמודה. אולי הוא לא רק נראה, אולי הוא באמת במילואים. הוא במילואים, בטח. הוא כבר שבוע שמה ב... חבל לך על הזמן. כן, אני... עושה עבודה רצינית. על מי אני סומכת? מדהים להיות פה עם כולם, מדהים. אני אקליט את השיחה כשאנחנו נתחיל. כן, תקליט, יש לי בקשות רבות להקליט, כי יש גם את ההדרכה של ג'וס פלס עכשיו. נכון. הם ממש ביקשו חלק שחייבים את ההדרכה של הבק אופיס, ביקשו ממני את ההקלטה. אני מקליט. אתה תגיד לי מתי אנחנו מתחילים ואני מתחילה. בואי נתחיל, 9:00 ודקה, 11:00 ודקה, מי שפה, נכבה את הזמן שלו. בסדר, בוא נראה כמה יש לנו פה. אתה מקשיב, שם לב לבינתיים אם יש איזה שאלות וכאלה, כי אני לא... כן, כן. אוקיי. אז קודם כל, ברוכים הבאים, אני ממש בהתרגשות לעשות את הזום הזה איתך רואי, ועם כל הצוות, זה מזכיר לי ככה ימים טובים ונשכחים של הבוטקמפ הגדול שלנו, ושעשינו כל הצוות ביחד, וזה ממש הזדמנות ככה טובה, גם בימים אלה להיפגש כולנו יחד, גם אם זה רק על הזום, ובעזרת השם אנחנו נעשה עוד כאלה. אז אני רוצה להתחיל את ההדרכה שלי, אנחנו נתמקד היום, רואי רק אם אפשר להשתיק, אני עושה רעש. בראש. אז אתה כן, עושה רעש? כן. אתה? אוקיי. אני רואה שזה אני. אוקיי. אז אנחנו בימים האלה, המטרה שלי בהדרכה הזאת, זה איך לגרום לכל האנשים שכאן, גם בימים האלה, לעשות פעילות רצינית, לעשות פעילות טובה, לרכוב על המומנטום הזה שיש, ואני אתן כמה כלים שבעיניי הם הכי טובים שרק יכולים להיות, אני חושבת שלחלק מכם כדאי אפילו לכתוב, או להקשיב טוב, זה תמיד טוב. סליחה, בגלל שלא כולם מכירים אותך, יש פה חדשים והכל, אז אני אציג... אוקיי, בטח, נשמה שלי, בטח. אז מיכל ואני התחלנו את הדרך שלנו ביחד לפני למעלה משבע שנים, זה היה ינואר 2013. אני מוחה, התחלנו באוקטובר, אבל נפתח... אוקיי, אוקטובר 2012. אוקיי. אבל נפתח בינואר 2013, רק אז פתחו את ישראל. לפני זה היינו, רשמנו, היא נרשמה על מפית, מה שנקרא. נכון. בקפה קפה ברמות. נכון, זה התחיל, זה משם התחיל המפגש שלנו. היום מיכל מהחמש נשים הכי מצליחות פה בארץ, אני אומר את זה למרות שהיא כבר מתקרבת ל... להיות מהשלוש נשים הכי טובות בארץ, ואולי אפילו בהמשך עוד יותר. יש לה יכולות מדהימות גם בכל התחום של NLP, וזה לא רק יכולת ללמד ולהעביר מסר, אלא היא עושה את זה בעצמה על עצמה, כל יום, שומרת על פוקוס, כל הצוות שלה כבר מכיר אותה, אני רק מדבר לצוות שלא מכיר אותה עדיין, יודע כמה האישה הזאת מפוקסת ומסודרת עם העבודה שלה, ויודעת מה היא רוצה ולאן היא הולכת, ויש הצוות ענק של אלפי אנשים, אני לא יודע בדיוק כמה, הרבה מאוד אנשים, וגם הרבה מאוד לקוחות, וזה מדהים, זה מדהים לראות את הדרך שלה, היא באה כמנכ"לית של עמותה כל האישה, והיום היא בהחלט יש לה חתיכת כל האישה, וצועק מהקבוצה שלה. וזהו, עכשיו... יש גם גברים, יש גם גברים. כן, לגמרי, לגמרי. עכשיו את תתחילי, היא עוד רגע EMD, אז היא רוצה, בעזרת השם, עוד רגע EMD. יאללה, אחרי הזום הזה EMD. כן. אני תמיד אומרת, כשאני רואה את מה שקורה עכשיו בארץ,
ועשיתי על זה אפילו איזשהו סרטון, שאנחנו נמצאים כרגע ברגע היסטורי, של הניסוי, אחד מהגדולים של הקדוש ברוך הוא. ומה שראיתי שבניסוי הענק הזה, שהוא הכניס את כולנו לבתים, יצא איזה משהו שהוא נורא מעניין. אין כרגע מלחמות, אין קסאמים על שדרות וסביבותיה, כל העולם נמצא ממש באיזשהו בית, זה מצב שהוא מדהים, אם היינו צריכים את הקורונה הזאת כדי שלא יהיה מלחמות, זה דבר ככה שזה ממש מדהים, אז אנחנו נמצאים היום במצב של יותר אחדות, יותר הסתכלות פנימה, יותר צניעות, יותר ענווה, ואת המקום הזה שלנו עכשיו, יש אפשרות גם לקחת את ההזדמנות הזאת בשתי ידיים. אנחנו נמצאים במצב שאני אומרת, בדרך כלל, כשיש הזדמנויות, יש 95% מהאנשים שנשארים על הספה ומקטרים, ויש 5% שלוקחים את ההזדמנויות. אופס, סליחה, גם פה יש לנו כאן אפשרות לעשות מהלימון לימונדה. אני יודעת, גם שגם במצב שלנו, גם פה בג'וס פלאס, יהיו את אותם 5% שיקחו את ההזדמנות הזאת בשתי ידיים, ויעשו את כל מה שצריך לעשות כדי לעלות בדרגות, כדי להביא, כדי להיות ביום שאחרי במצב, שבו לא יהיו אותם מיליון מובטלים שנמצאים כרגע במשק. ואני ממש כאילו, הבקשה שלי לכם זה שתקשיבו באמת טוב להדרכה שלי ושל רועי, המקום הזה, האושר שלנו יהיה לראות כמה שיותר מכם מצליחים, לראות כמה שיותר אנשים מכם תופסים את ההזדמנות הזאת בשתי ידיים, ועולים למעלה למעלה על מנת לעשות לביתכם ולעצמכם ולאנשים שסביבכם. אז תמיד יהיו אנשים שבעוד חודשיים יגידו 3-4 שנה מהיום איזה טמבל הייתי, ויהיו את אלה שיגידו איזה מזל שהייתי במקום הנכון, בזמן הנכון, איזה מזל שנתתי לסיכוי הזה להיכנס לחיים שלי, ותפסתי אותו בשתי ידיים. לצורך הדברים האלה, כדי להיות במקום הזה של הסיכוי, אנחנו צריכים להיות גם במקום של מיינדסט אחר. אנשים כרגע נמצאים במיינדסט של בעצם של עוד מעט העולם הולך להיחרב. אני יודעת את זה כי מרבית האנשים, כי זה מה שהתקשורת בעצם מפמפמת לנו כל הזמן. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן התקשורת מפמפמת כמה המצב גרוע, איך בעוד שבוע מהיום יהיו לנו 10,000 מונשמים, איך היום קראתי פוסט על הבוקר שהוא זעזע את נשמתי, פוסט של אישה בת 60 שכתבה אל תוותרו עליי. כאילו היא מפחדת מהרגע שיהיה כמו באיטליה, שהשלטונות, שהבתי חולים, יוותרו על אנשים במכונות ההנשמה של בני 60. אנשים חושבים שהם עוד רגע הולכים למות. זה מזעזע. עכשיו, קודם כל, אם אתם תשנו את המיינדסט שלכם, אם אתם תגידו לעצמכם, תשמרו על מיינדסט חיובי, אז חלק מהרעל הזה לא ייכנס אליכם, וזה גם עוד דבר שיכול לשמור ממש, אבל ממש, על המערכת החיסונית שלכם. יש לנו כלים פיזיים, כמו הקפסולות, כמו השק, ששומרים על המערכת החיסונית שלנו, מחזקים אותה, אנחנו חזקים מאוד עם העזרים הטקטיים האלה, הנהדרים האלה, לשמור על הגוף שלנו, אבל אם אנחנו שומרים על הגוף שלנו, גם מבחינת העושר הפנימי שלנו, המחשבות החיוביות, ולא נותנים לרעל הזה להיכנס לתוכנו, גם אז המערכת החיסונית שלנו מתחזקת, ואז מה שקורה, אנחנו יכולים להפוך להרבה יותר פרודוקטיביים, הרבה יותר מעשיים, עם הרבה יותר פעולות. אז אלה שני צעדים, זה הדבר שאני יכולה הכי הרבה להמליץ עליו כרגע, זה לשמור על האושר, לשמור על מיינדסט, שהוא מיינדסט של שמחה, של אושר. אז ההמלצה שלי, אחד, כל בוקר תפתחו את הבוקר שלכם, עם מוזיקה, עם ריקודים, עם מדיטציה, לא אכפת לי מה, כל דבר שעושה לכם טוב, שעושה לכם שמח, כל דבר שאתם יכולים, להמשיך את היום אחרי זה כמה שיותר בטוב, תעשו את זה. דבר שני, אל תשמעו חדשות. תתעדכנו פעם ביום או פעמיים ביום בוויינט על הדברים החשובים, על התקנות החדשות של ראש הממשלה, אם מותר לצאת או לא מותר לצאת, אם אתם יכולים להיות 30 מטר או 100 מטר, לא משנה מה. תשמעו את התקנות האלה, אל תשמעו את כל הרעש, את כל הרעל ואת כל הרעש שמסביב, ותהיו בפוקוס עם המשפחה שלכם, עם הילדים, איפה שאתם רוצים להיות לא משנה, אבל עם מיינדסט של שגרה, או של אפילו יותר משגרה, מיינדסט שמח, מאושר וטוב. אז אנחנו מתחילים בצעדים האופרטיביים, השמחים, איך לעשות את העסק הזה גם בזמן הזה.
אז כל מי שמכיר אותי בצוות שלי יודע את התורה על בוריה, אני רוצה להעביר אותה גם למי שקצת פחות מכיר אותי, אבל אני חושבת שגם לכם וגם כשאני מזכירה לעצמי את הצעדים האלה כל בוקר, זה נותן המון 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 על מנת לעשות את העסק. אז ראשית חוכמה בכל הצעדים שאנחנו לוקחים, זה הנושא של החלטה. בעיניי הנושא של החלטה זה דרך חיים. בכל רגע אנחנו לוקחים החלטה. אנחנו לוקחים החלטה אם לרדת לשפוך את הזבל עכשיו או לא, אם ללכת לסופר ולהסתכן ולהידבק, האם לשתות קפה או תה, או אם לעשות את העסק. בכל שנייה אנחנו לוקחים החלטה, אלה החלטות קטנות. אני מדברת על החלטה מסוג אחר. אני מדברת על החלטה שבאה מפה, מהבטן שלי. ההחלטה שלי מהבטן שלי, הרגע בימים האלה, ואין כמו רואי והצוות שלי שיודעים את זה, כי אני מפמפמת את זה בכל יום, זו החלטה שלא משנה מה, לא משנה קורונה, שמורונה, לא משנה מה, מי, מו, אני עכשיו 100% בעסק, עושה את הדברים יותר ממה שעשיתי אי פעם, אני עובדת פי 100% יותר, פי 10, יותר ממה שעבדתי בזמנים שהם לא קורונה, למה? כי אני רואה את מה שיש בפניי, אני רואה את ההזדמנות הגדולה שיש, אני רואה את היכולת של המשק, של האנשים לקבל את מה שיש, אני רואה שיש לי כרגע הזדמנות מבורכת שיש לה שני פנים. הפן הראשון, אנחנו נותנים בריאות להרבה יותר אנשים, מחזקים את הבריאות הפיזית שלהם, את המערכת החיסונית שלהם, זה מה שהאנשים רוצים הכי הרבה בזמן הזה. יש שני דברים שאנשים רוצים הכי הרבה עכשיו, להיות חזקים יותר, ושהשפע שלהם, שהפרנסה שלהם לא תיפגע. את שני הדברים האלה אנחנו יכולים לתת עכשיו. אז קחו לכם את המקום הזה, את הרגע הזה של ההחלטה שאתם בוחרים כרגע בעסק, לא משנה מה. תעשו את זה ממקום, לא משנה לי איזה מקום. אחד מהמקום הזה של הבית שלא יקרוס מבחינה כלכלית, או שבכל זאת לשמור על העסק יציב כדי שאחרי זה תוכלו לקנות את הבית שאתם רוצים, או שיש לכם חלום לממש אותו, כמו החלום של ג'ולי, שאני מקווה שבכל זאת הוא יצא לפועל ויתממש, שהיא תרצה ללכת יחד, לצאת עם המשפחה שלה ולעשות כמה שנים בחול בטיולים. לא משנה מה ההחלטה שלכם ולאיזה מקום היא נוגעת, אבל כרגע תיקחו את ההחלטה, no matter what, שאתם עושים את העסק. ותשאלו יחד עם זה, עם המקום הזה של ההחלטה, מה אני צריך, מה אני צריכה לעשות כדי שזה יקרה, כדי שאני אצליח, כדי שההחלטה שלי תוכל לרקום עול ואור וגידים. לא משנה מה, קחו כרגע את ההחלטה. תראו, אני לא יודעת מי מכם שמע את הזום הזה של ג'ף רוברטי השבוע. ג'ף רוברטי השבוע אמר משפט שהוא נחרט אצלי, ממש ישר לבטן. ג'ף רוברטי אמר, את לזרוע ואת לקצור, את לטעת ואת לקצור. זה הזמן של הקצירה שלנו. אנחנו יכולים כרגע לעשות פעולות, ואנחנו נקצור אותן גם עכשיו, אבל גם בעוד כמה חודשים, וגם אולי בעוד כמה שנים. הפעולות שאנחנו עושים כרגע עכשיו, הן פעולות שאנחנו יביאו לנו קציר, אחלה קציר, של ירקות, של פירות ושל פירות יער, ואולי גם שיבולים ודברים אחרים. לא משנה מה, יש לנו כרגע זמן, יש לנו הזדמנות, תחברו אותה להחלטה שלכם, ותתחילו לפעול. הדבר השני שמתקשר להחלטה, כדי שההחלטה הזאת תהיה ברת תוקף, כדי שההחלטה הזאת תקבל משנה תוקף, ותהיה חזקה יותר מכל דבר אחר, תתחייבו. תתחייבו לעשות את מה שאתם מחליטים עליו. אתם יודעים, גם בהתחייבות יש שני סוגים של התחייבות. יש החלטה שאומרת, מחר אני מתחילה דיאטה, ואני מתחילה למחרת דיאטה, אבל היא מחזיקה עד הצהריים או עד הערב, ואני אומר, טוב, נו, אז מחר אני אתחיל דיאטה. זה לא החלטה, וזה לא התחייבות. אני רוצה התחייבות שאומרת, לא משנה מה, אני מקדישה כל יום לפחות שעתיים לעסק. אני התחייבתי לעצמי שלא משנה מה, אני מקדישה את כל היום לעסק. יש לי פה כמה שותפים שאני עושה איתם שיחות זום, שמבקשים איתי לעשות איתם שיחות זום, ואין לי מקום ביומן, כי כל שעה ביומן יש לי פגישה של זום. כמו שאמרתי לכם, אני עובדת פי 10 יותר מכל יום אחר, כי יש פה עכשיו הרבה זכנים שנמצאים הרבה בבית והם רוצים להצליח, ואנחנו מתקדמים לקראת ההחלטה הזאת. אז אני התחייבתי לעצמי לא רק לעזור לי, גם לעזור לצוות שלי, שהוא יצליח גם בתקופה הזאת
לעשות את העסק כמו שצריך. תתחייבו. להתחייבות הזאת יש הרבה מאוד פנים. אבל יש פה גם מוקשים. המוקשים הם החדשות, המוקשים הם הפייסבוק, המוקשים הם האינסטגרם, המוקשים גם לפעמים לא נעים לי להגיד, זה הילדים שמתרוצצים בבית. אנחנו כולנו בבית עכשיו, זה סיר לחץ גדול מאוד. אתם צריכים להיות, לקחת את ההתחייבות הזאת יחד עם ההחלטה, ולא משנה מה, להתחייב לה בכל הכוח, לא משנה מה, אני חוזרת ואומרת כל הזמן, לא משנה מה, כי ברגע שאתם אומרים לעצמכם, לא משנה מה, אתם תהיו שם, פשוט, אתם לא תיתנו להסחות הדעת להתגבר עליכם, ואתם תוכלו לעשות את הדברים כמו שצריך. הדבר השלישי זה נושא של פוקוס. תראו כל הזמן את המטרה הגדולה שלכם. כשאני עובדת עכשיו, יש לי מטרה שהיא עוד הרבה לפני ימי קורונה, יש לי מטרה מאוד גדולה, יש לי רצון מאוד גדול להגיע למטרה הזאת. אני מגשימת החלום שלי, אגב, למי שלא יודע, קוראים לי בחברה הזאת מגשימת חלומות, ואני נורא אוהבת את התואר הזה, כי אני מגשימה של חלומות לי, ועוזרת לאנשים אחרים להגשים את המטרה שלהם. הדרך לעשות את זה, זה דרך, כמו שאמרתי, לקחת החלטה, להתחייב להחלטה, ולהיות בפוקוס מאוד מאוד גדול. כל פעולה שאני עושה, כל פעולה שאני עושה, אני רואה את המטרה הגדולה שלי, את המטרה הגדולה שלי, אני בפוקוס עליה כל הזמן, אני עושה את הפעולה הזאת של, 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 של להתקשר לאנשים, של לעזור לצוות, של כל מה שאני עושה לא משנה מה, אני רואה את המטרה שלי מול העיניים. אני הולכת לכיוון שלה, אני לא זזה הצידה, ולא זזה ימינה ולא שמאלה, יש לי פוקוס שלם שאני רואה אותה. ואני מדברת על זה, אני מדברת על זה עם רועי, אני מדברת על זה עם הצוות שלי, כי אני יודעת שאם אני אדבר על זה, אני יוצא, זה ישמור אותי בפוקוס, אני נמצאת בפוקוס כרגע. יש לי את המטרה הזאת לחודש, שהיא נראתה בלתי אפשרית לפני חודש, אני הולכת עליה, זה לא משנה מה, לא משנה מה קורה בצד, לא משנה קורונה שמורונה, אני בפוקוס על המטרה שלי, ואני הולכת אליה. תסתכלו על זה, תהיו שם תמיד, תמיד, תמיד. הדבר הרביעי, לפני שאנחנו יוצאים לפעולה, זה מקום שהוא קצת טריקי, הוא קשה מאוד, זה מקום של, אני קוראת לו קצת מקום של מאסטריות, אבל זה הזמן להתאמן עליו. זה מקום של ידיעה. יש לנו שלוש רמות של, אני אשתמש במילה ידיעה, כי אני כרגע לא מוצאת מילה אחרת. הרמה הראשונה זה נושא של, רמה של תקווה. אני מקווה שיהיה טוב, אני מקווה שהקורונה הזאת תיעלם לי מהעולם, ואני אצליח לעשות את העסק שלי, אני מה זה מקווה? אבל במקום הזה של תקווה, שהוא מקום לא רע, יש גם הרבה מאוד, אין שם הרבה מאוד, אני לא יודעת את הדברים הם יקרו, אני מקווה שהם יקרו, אני יכולה להבטיח לעצמי שהם יקרו? לא, אני לא יכולה להבטיח לעצמי שהם יקרו. יש שם הרבה ספק במקום הזה של תקווה. אני לא רוצה להיות במקום הזה של ספק, אני רוצה לעלות שלב אחד למעלה מהספק. השלב אחד שהוא למעלה מהספק, זה השלב של אמונה. אמונה זה דבר מאוד מאוד חזק. אנחנו יכולים לראות במיוחד היום את... כשאני מסתכלת על החומרים של שולחים, הוואטסאפ מוצף בכל מיני סרטונים כאלה מעבר לבדיחות, גם הרבה חיזוקים של אנשים שמאמינים בשם יתברך, בקדוש ברוך הוא, גם אני נמנית עליהם בכל הווייתי, אני יודעת שהאמונה הזאת בקדוש ברוך הוא, אני כל אחד שיאמין במה שהוא רוצה, אני לא מטיפה פה לאף אחד, חס ושלום, האמונה הזאת בקדוש ברוך הוא, או אמונה שהדברים יהיו, האמונה שאני אשיג את זה ואת זה, היא מאוד מאוד חזקה. אמונה זה דבר נורא חזק, באמונה אין כמעט ספק, יש שם עוד כזה משהו קטן קטן של ספק, אבל היא כבר הרבה יותר מאשר מעל התקווה. אני כבר מצמצמת את הפער בין המקום הזה של אולי, למקום הזה של ודאות, אני מצמצמת את הפער הזה, וכבר יש כמעט עוד איזה משהו, זה עדיין לא נסגר סופית, זה המקום של האמונה. המקום שזה תופס סופית שזה ככה, שזה ברור שאין מקום אחר, שיש ודאות מוחלטת, זה מקום של ידיעה. ברגע שאני יודעת את הדברים בוודאות מוחלטת, אין שם דבר אחר מלבד הידיעה שאני הולכת להשיג אותו. זה כמו שלהגיד שלי אין אמונה בשם, יש לי את ידיעת השם, אבל זה פי אלף יותר גדול מאשר אמונה, זה מכיל את התקווה ואת האמונה בתוך המקום הזה של הידיעה. אני רוצה שאנשים שעובדים איתי, אנשים שאתם, תגיעו לרמה של ידיעה, כי ברגע שתגיעו לרמה של ידיעה,
הדברים יקרו בצורה, זה דרגה של מאסטריות, זה להתאמן על זה כל יום, כל יום, כל יום, לפמפם את זה עשרות אלפים פעמים למוח במשך היום, כדי להגיע למצב הזה שלא משנה מה, לא משנה מה יגידו לכם, אתם יודעים, לא משנה כמה שיגידו לכם, לאנשים אין כסף עכשיו לקנות את המוצרים, אתם יודעים שזה שטויות, אתם יודעים, אתם פשוט יודעים. למה אנחנו יודעים את זה? כי אנחנו יודעים שאנשים צמצמו עכשיו, למשל אם אני נותנת את העניין של אין כסף, אנשים צמצמו עכשיו את ההוצאות שלהם בהמון. אין נסיעות, אין יציאות, אין בתי קפה, אין בילויים, אין בגדים, אין כלום. אין כלום מלבד אוכל ולהיות בבית. אז זה שטויות שאנשים שומרים אין כסף. יש פחד, יש אמונות מגבילות, יש את זה היום בשפע. אנחנו צריכים להתגבר על כל הנושאים האלה, להתגבר על המקום של הפחד והאמונות המקבילות. אני מקווה שיום אחד, אולי השבוע הבא, רואי ואני נעשה סשן שלם על הנושא הזה של פחדים ואמונות מקבילות, ואיך אפשר להתגבר עליהם, כי אם אני אכנס לזה עכשיו, אנחנו לא נצא. אבל הטיפ כרגע הוא לדעת שאתם הולכים להשיג את מה שאתם רוצים. אתם הולכים לדעת שיש עכשיו אפשרות לעשות את העסק הזה בצורה הכי מדהימה שיש, כי זה זמן קצירה. אתם יודעים שאפשר לתת לאנשים קפסולות כדי לחזק את הגוף שלהם, ואתם יודעים שאפשר לתת להם את ההצעה הזאת של הזכיינות, כי הם הולכים, אנחנו הולכים להציל עשרות אנשים, עשרות אלפי אנשים, מהמקום הזה של, של האבטלה, של, של דרישה של אבטלה, ושל של חיים כלכליים שקורסים. קודם כל אני רוצה שאתם תעשו את זה, לעצמכם. אחר כך שתיתנו את זה לאנשים אחרים. ברגע שאתם תדעו את זה בכל הווייתכם, אתם תהיו על המקום הנכון. מתוך המקום הזה אנחנו יוצאים לדבר הכי חשוב. כשיש לנו את ההחלטה, כשיש לנו את ההתחייבות, כשיש לנו את הפוקוס, כשיש לנו את הידיעה, אנחנו יוצאים לפעולה. זה הדבר הכי חשוב. בלי פעולה, כל מה שאמרתי פה הוא בלה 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 בלה, ושווה, אתם יודעים לאן. לא קורה כלום אם אנחנו יודעים את הדברים, אם אנחנו חושבים אותם, אם אנחנו מרגישים אותם בראש, ואנחנו לא יוצאים לפעולה. זה הדבר החשוב ביותר. כשאני קמה בבוקר, אני יודעת בדיוק מה סדר הפעולות שלי של היום. היומן שלי כבר מלא, אני הכנתי אותו כבר לפני יום, יומיים ושלושה. אני יודעת שיש לי בבוקר, היום לפני הזום הזה, אני הספקתי לעשות שתי פגישות. פגישה אחת לזכיינות שלי, ופגישה אחת עם עוד זכיין שלי בשם אלעד. הצלחנו לעשות שתי פגישות של זכיינות לפני הזה, שתיהן היו מוצלחות. אני עושה את זה מכיוון שאני רוצה גם לתת לאנשים מבחוץ היום את האפשרות להתפרנס יותר, שהם יהיו בריאים יותר, כי זה תואם את הערכים שלי, של מה שאני מאמינה, ואני רוצה כמה שיותר אנשים שתואמים את הערכים שלי שיבואו לעבוד איתי. אז אם אין לי את היציאה של הפעולה, כל הדברים האלה לא שווים כלום. אני רוצה שתצאו לפעולה, אני רוצה שתקבעו לכם סדר יום, עם מי אני הולך, עם מי אתם הולכים לדבר, כמה פגישות אתם הולכים לעשות, כמה אנשים אתם הולכים לחשוף, כמה זימונים אתם הולכים לעשות, איזה פוסט אתם מוצאים היום בפייס, עם מי שעובד עם אינסטגרם, איזה פוסט, או אני לא יודעת איך קוראים לזה באינסטגרם, הולך לעלות, לא משנה מה, תעשו לכם סדר פעולות. אני רוצה לתת לכם סיפור קטן שהוא מצחיק. כשהתחלתי עם ג'וס פלס לפני 7 שנים, גם היה לי עסק עצמי, גם הייתי יועצת ארגונית, היה לי משרד ייעוץ ארגוני, וגם הייתי מנכלית של עמותה. עכשיו, זמן לא היה לי, בערך היה לי את הזמן מהבית לעמותה, גרתי אז במעלה אדומים, היום אני גרה בירושלים, והיה לי שעה נסיעה מהבית למשרד של העמותה שלי. בשעה הזאת של הפקקים הייתי עובדת. אבל נורא אהבתי את ג'וס מהרגע הראשון. מהרגע הראשון זה היה אהבה מאוד גדולה. ובראש שלי, למרות שהייתי בעמותה, ולמרות שהיה לי את העסק שלי של הייעוץ הארגוני, כל הזמן ג'וס היה לי פה בראש, כל הזמן הסתובב לו בראש, ואני חשבתי שזה מסתובב לי בראש, זה שאני עובדת, אשכרה, כאילו לא הבנתי, איך אני בתוך, למרות שהייתה לי הצלחה, אני חייבת לומר, די מהרגע הראשון, עדיין רציתי שזה יהיה הרבה יותר גדול ממה שעשיתי, ולא הבנתי איך זה לא קורה. ואז הבנתי, כמות הפעולות, רמת הפעולות שאני עושה ביחס לזמן שג'וס מסתובב לי בראש, היא כמעט רמה אפסית.
אז כדי שהפעולות יהיו, כדי שההחלטה שלי תרקום אור וגידים, אני חייבת להצמיד לפעולה. אני חייבת להצמיד לה, לא פעולה אחת, 7 פעולות ביום, 10 פעולות ביום, 20 פעולות ביום. ככל שתעשו פעולות יותר גדולות, ההצלחה שלכם תהיה הרבה יותר גדולה. ומשפט הסיום שלי להרצאה הגדולה הזאת, שאני מקווה שהיה לכם כוח לשמוע אותה, זה, שוב, אני חוזרת לג'ף רוברטי, ואולי אפילו עוד קצת לפני ג'ף רוברטי. הרבה פעמים, או לפחות 3 פעמים, במסגרת הגדולה של ג'וס פלאס, שזה אומר, רואי, אני, לירי וכל הלידרים, עשינו בוטקמפים. מה זה בוטקמפ? לקחנו את כל האנשים, ואמרנו להם, עכשיו ב-90 יום, אנחנו סוגרים את עצמנו למין איזשהו סד, שאין חוץ, יש רק אנחנו, והמטרה שלנו, ואנחנו הולכים לעשות הכל ב-90 יום האלה, כדי להשיג את מה שאנחנו רוצים. למה 90 יום? כי כשאנחנו מרכזים כוחות ל-90 יום, ואנחנו מביאים צוות ושותפים בצורה גדולה, אחר כך הסיכוי שלנו להצליח ולפרוץ דרך, הוא הרבה יותר גדול ממי שיעשה את זה לאט לאט. רצה הקדוש ברוך הוא, והכניס אותנו עכשיו לאיזשהו מקום שיש בו הזדמנות מאוד מאוד גדולה. אנחנו יכולים לקחת את עצמנו לא ל-90 יום, אלא לזמן הזה שאנחנו סגורים עכשיו בבית, ולהרביץ פה מה זה עבודה שחבל על הזמן, במיוחד במקום שכל העם בציון ובתפוצות משווע לעבודות, כי כולם, כי הרבה מאוד מובטלים, שכל העם בציון ובתפוצות רוצה להיות חזק יותר ובריא יותר. יש לנו פה יכולת עכשיו להכניס את עצמנו למקום הזה של עבודה, ולעשות ים של דברים. ואז אני חוזרת לג'ף רוברטי, ואני אומרת, זה הזמן שלנו להתחיל גם לטעת וגם לקצור. לטעת ולקצור, לטעת ולקצור, ובמיוחד לקצור. זה הזמן שלנו. אז אני מאחלת לכולכם שתעשו את זה, שתזרעו ברינה, שתטעו ב... לא, זה לא יודעת, ותקצרו ברינה, לא זוכרת מה המשך, ההתחלה של המשפט. הזורעים ברינה. כן, ברינה יקצורו. בדימה, ברינה יקצורו. טוב, בדיוק. אז אני אומרת לכם, אל תזרעו בדמעה, תזרעו ברינה ותקצרו ברינה. זה עכשיו שיכול הזמן להיות שלכם. ובאמת כרגע השמיים הם הגבול. אני רואה את זה, אני רואה את זה, ואני אומרת, אין על הקדוש ברוך הוא איזה ניסי ניסים, הוא שולח לנו גם בדמות קורונה. תודה. רואי, המיקרופון שלך, מאמי. אוקיי, טוב, אז קודם כל תודה רבה, איזה... אני כבר לא יודע מה אני יכול להוסיף אחרי דבר כזה. באמת, אני מקווה שיהיה לי מה להוסיף לכם. זה היה די מושלם. טוב, מי שלא מכיר אותי, אז לי קוראים רועי מזרחי, אני בן 38, יש לי בת וחמישה בנים בבית. הבת שלי הגדולה היא בת 17, והבן הקטן הוא בן 4. זאת אומרת, מי שיש לו ילדים בבית ומרגיש שזה כבד, למרות שמישהו שלח לי היום סטטוס בוואטסאפ, וזה היה נכון, רבקה שלחה לי היום בבוקר, בוא נחליט שמי שיש לו בית פרטי, לא יכול לתת עצות לאנשים אחרים איך להעביר את הבוקר עם ילדים. זה פשוט לא פייר, כאילו, הוא לא במשחק. אז זה נכון. אז אני, אבל עדיין, 6 ילדים בבית, יש התרחשות. הדבר הכי חשוב שלי, עכשיו אני מדבר קודם כל כאבא, כהורה, כל אחד פה, מישהו כן הורה, אז הוא יודע. Take it easy. תירגעו ברמה של הלחץ. וואי, אני חייבת להספיק, והם כל רגע משגעים אותי, ומה זה, ואז מה אנחנו עושים? גם מתעצבנים, גם לא מפוקסים בעסק, גם אנחנו מתפזרים לגמרי, כי רגע, אני עם הילד, כל שנייה זה, take it easy, תירגעו. גם שיחה שיש צעקות קצת של ילדים מאחורה, לא קורה כלום, אנשים יודעים שזה המצב של החיים כרגע, כולם בבית עם הילדים, הם רעש. לפעמים אנחנו עושים שיחות, ובא אלינו מישהו, ויושב לנו, יושב לי אחד הילדים על הרגליים, זה 100% בסדר, זה נורמלי, אנחנו צריכים להבין שכרגע זה המציאות של כולם, אגב, זה היופי בעסק שלנו, אנחנו עושים אותו עם הילדים, זה תמיד היה ככה, זה תמיד יהיה ככה, אנחנו מחזיקים את הילדים על הידיים ועושים, אני פעם אחת, עשיתי, יש לי תמונה של זה עם הבן שלי על הידיים שלי, באחד היינו בכנס של לא יודע כמה אנשים, 400-500 איש,
והייתי עם הילד שלי על זה, והעברנו הרצאה, אנחנו עושים את העסק ביחד עם הילדים, אז כמו המתכון של המרוקאית המפורסם, שהיא פותחת אותו, והכלל הראשון אומרים לה, קודם כל תרגעי, אז קודם כל תירגעו, פוקוס ורצון להצליח, וזה סופר חשוב, מתוך מקום רגוע. תחשבו על זה, אם אני עכשיו התעצבנתי על הילדים, אני אחר כך הולך לעשות שיחה, אני צריך לאסוף את עצמי מחדש, שאני צריך זה, זה מפרק אותי גם ככה, אז בשביל מה? אז אין שום סיבה להיות בלחץ ובעצבים בזמנים האלה. כן, אנחנו צריכים לראות, זאת אומרת, כשאני עושה לי תוכנית פעולה, אני בעצם אומר, אוקיי, נגיד אני רוצה להגיע לדרגה מסוימת, זהו, זה PMD פלוס, בסדר, אנחנו רוצים להגיע לדרגה הזאת. עכשיו, מתי אני עושה את זה? אם יש לי בן זוג או בת זוג, אני יכול לחלוק איתה טיפה עם הילדים. אם אני לבד, אני יודע שיש פה הרבה אמהות או הרבה אבות שמגדלים את הילדים שלהם לבד, וזה הרבה יותר קשה עבורכם, זה לא מובן מאליו בכלל. בואו נראה מה אני רוצה להשיג, כמה פגישות אני רוצה לעשות, מתי אני מפנה לזה זמן, ותיקחו בחשבון שזה יכול להתחרבש הכל, הכל בסדר, זה גם יהיה בסדר אם זה יתחרבש, לא להישבר מזה. ואז אחר כך אני אומר, אוקיי, מתי אני עושה את זה? מתי הזמנים שלי כן לפעול? כי אני יכול, ג'ף רוברטי תמיד אומר את זה, אתה יכול או שיהיה לך תירוצים טובים או שיהיה לך תוצאות, אתה לא יכול שיהיו לך את שניהם. עכשיו אני הולך להגיד משהו בסגנון של מיכל מאור. אני יכול לקום ב-6 בבוקר, והילדים שלי ישנים עד 9 או עד 10, כי הם הלכו לישון נורא מאוחר, ויהיה לי 3 שעות של עבודה. עם מי אני אדבר ב-6 בבוקר? עם מי אני אדבר, אתם יכולים להכין כל כך הרבה, שכשאתם כן תצאו לפעולה, יהיה לכם כבר מה לכתוב, יהיה לכם פוסטים מוכנים מראש, יהיה לכם בדיוק מה אתם כותבים לכל אותם אנשים שרציתם לפנות אליהם מהסביבה הקרובה שלכם והרחוקה שלכם. אתם תהיו כל כך מוכנים, אתם תדעו מתי לעשות את זה, אז אפשר להשקיף את הילדים טיפה יותר, אפשר קצת משטר בבית, זה לא אומר שעכשיו בבית הכל חייב להיות בלגן. אם זה נכון לכם, אפשר להגיד להם, בואו נלך לישון ב-10. אני יודע שיש פה אנשים אומרים לילדים שלהם, אני כל הזמן איתכם, בשעה הזאת והזאת אני נכנס לחדר, וזה השעה שאבא, אמא עובדת, שזה גם נהדר. זאת אומרת, אני לא יכול, יש פה כל כך הרבה גילאים, יש אנשים עם ילד אחד שלפעמים זה יותר קשה משישה ילדים, יש אנשים שיש להם כל מיני, אני לא הולך להיכנס לכל, כי יש כל כך הרבה וריאציות, אבל בחיים שלנו יש לנו אפשרות אחת, או שיהיה לנו תירוצים או תוצאות. אי אפשר לקבל את שניהם. ואנחנו צריכים לראות איפה אנחנו שמים כן את הזמן שלנו להצליח. אז מיכל אמרה בצורה נכונה, מה המוקשים שלנו? זאת אומרת, מה היעד שלי? מה יכול, אתם פשוט תדמיינו לעצמכם, אפילו עכשיו, הנה יש לנו הזדמנות, לאן אני רוצה להגיע? מה אני צריך לעשות בשביל זה? ואז מה שאתם צריכים לעשות זה לעצור שנייה ולהגיד, אוקיי, מה יכול לעצור אותי בדרך להגיע לשם? פשוט לנשום שנייה ולהגיד, מה יכול לעצור אותי בדרך להגיע לשם? ואז אני אומר, אוקיי, עכשיו, זה לא חייב להיות שמה יכול לעצור אותי, זה דבר רע. זאת אומרת, הילדים שלי יכולים לעצור אותי, נהדר, זה דבר מצוין, הילדים שלנו אנחנו אוהבים אותם, זה בשביל זה אנחנו עושים את כל הסיפור הזה. אבל עדיין הם יכולים להפריע לי להגיע לשם, כמו שאם אני הייתי רוצה לעשות עכשיו שיעור ספורט, והילדים שלי לא נותנים לי לעשות את זה, זה אותו דבר בדיוק, זה לא משהו רע. ואז אני אומר, אוקיי, איך אני מתייחס אליהם, בזמן שאני עושה, אני נמצא רק איתם, ואחר כך אני יכול לקחת קצת זמן לעצמי. ושוב, לקחת בחשבון שזה יכול לא לעבוד, לא לחיות בתוך תסכול, בתוך כעס, בתוך עצבים, זה לא עוזר לאף אחד. צריכים אחרי זה לאסוף את השברים שלנו כל כך הרבה, שזה פשוט, אנחנו אין לנו כוח להרים את הטלפון, השיחה הבאה. עכשיו, הרבה אנשים, אז זה החלק של לפנות זמן, לפנות זמן לחלומות שלנו וליעדים שלנו, זה אפילו לא החלומות שלנו. אפשר אפילו לפעמים להגיד לילדים, תקשיבו, אני צריך לעזור לכם שיהיה מחר אוכל בבית, אז אני לא הולך עכשיו לשחק כדורגל, או לא יודע מה לעשות, אני הולך בשביל, אם הם גדולים מספיק, הם יכולים להבין את זה, אוקיי? אנחנו עובדים, אנחנו לא משחקים בחדר. אני רוצה לדבר על שני דברים שהשתנו בזמן הזה. אני חושב שאחד הדברים שהשתנו זה העולם החדש של תפיסה, אוקיי?
יש לה, מה שאנחנו עושים בעיקר בעסק שלנו, למה הוא כביכול יותר קשה מאחרים? כי אנחנו בעצם מתעסקים עם שבירת פרדיגמות. זאת אומרת, רוב האנשים יש להם מחשבה מקובעת מסוימת על נושא מסוים. זאת אומרת, איך מתפרנסים, איך מרוויחים כסף, איך לומדים, איך, מה צריך לאכול, מה זה נקרא מזון. יש לנו איזשהו קיבעון מחשבתי מסוים. ואז אנחנו באים ואומרים להם, רגע, אפשר אחרת. הדבר הראשון שאתה בא ומזיז לבן אדם את המסגרת שלו, הוא אומר לא. לא משנה אם זה טוב או לא, הוא קודם כל אומר לא. אני לא יודע מאיפה זה בא, זה לא מעניין אותי, אם זה קיומי או לא, אבל זה המציאות. אני אתן לכם דוגמה. היום הרבה אנשים, מה שקרה עכשיו, זה שהרבה מאוד פרדיגמות נשברו. הם פשוט נשברו. בשנייה. כולנו פתאום, רגע, שנייה, אפשר ללמוד מהבית. אם לפני זה 90% מהאנשים, מה, הומסקולינג, מה, אתה משוגע, כל היום הילדים בבית, אתה לא נורמלי, אי אפשר לעשות כלום, זה לא הגיוני, פתאום אנשים אומרים, חבר'ה, בוא נלמד ברחוק, מה הסיפור? נכניס את הילדים לזה, בסדר, אולי צריך עוד מחשב או שניים בבית, אני לא, אבל אפשר ללמוד מרחוק, פתאום השינוי תפיסה. כמות הכסף שאנחנו משקיעים על תרבות הפנאי, לעומת כמות הכסף שאנחנו משקיעים על הבריאות והאיכות חיים שלנו האמיתית, היא בפער עצום. אנחנו רואים להשקיע ממש סכום נמוך על הבריאות שלנו. אתמול איתנו שיחה עם קייט, והיא אמרה, זאת עם אוסטרליה, והיא אמרה, מה התקציב השבועי שלך לבריאות? ואז כאילו אתה אומר, מה זאת אומרת, אין לי תקציב שבועי, איזה תקציב שבועי? אין איזה תקציב לבריאות, אין לי, יש לי תקציב שבועי לאינטרנט, יש לי תקציב שבועי למסעדות, יש לי תקציב שבועי, יש לי תקציב שנתי לחופשה משפחתית, יש כל מיני תקציבים, אבל מה התקציב השבועי שלך לבריאות? אוקיי? מי שהולך לחדר כושר אולי יכול לענות על זה, נגיד 40-50 שקל לחודש, לא יודע, כל אחד איפה שהוא מתאמן, וזהו, פחות או יותר בזה זה נגמר. זה שינוי תפיסה. אני רואה על עצמנו, אני אמרתי לליאת, אנחנו לא בזבזנים, אין לי מושג לאיפה אנחנו מבזבזים כל כך הרבה כסף. עכשיו, בשבועות האלה שאנחנו בבית, לפחות 10,000 שקל פחות, בחודש, בשבועיים שלושה האלה ירדו לנו, זה לא חודש אפילו, ירדו לנו בהוצאות. זה אומר שאנחנו כן מבזבזים, מוציאים הרבה כסף על דברים אחרים, וזה לא משנה מה, וכשאנחנו בבית היום אנחנו כן מוציאים בעיקר על אוכל ומזון. שינוי הפרדיגמות בעולם משתנה. אם פעם אנשים באו ואמרו, אי אפשר ללמוד מרחוק, היום אפשר ללמוד מרחוק. אם פעם אנשים אמרו, מה? אפשר להכניס פירות וירקות לקפסולות, עוד מעט תביא לנו גם ביצים בקפסולות, בשר בקפסולות, אורז בקפסולות, כל מיני כאלה. לאיפה נגיע, חבר'ה? אני לא יודע אם ראיתם את זה, ואני לא אומר שאנחנו נגיע לשם, בעזרת השם לא נגיע לשם, אבל הסגן של, אם אני לא אסתור, זה סגן של, של הראש של משרד הבריאות, הוא אמר שיכול להיות שלא יהיה מזון טרי. אנשים יצטרכו לאכול, כמו שאוכלים בצבא, קופסאות שימורים של... לא יודע, אני לא רוצה להגיד לאף אחד פה, אבל של בשר וכאלה, עוד מעט נאכל מהדוגי של הכלב, לא יודע לאיפה נגיע, אבל הוא בעצם אומר כאילו אנחנו, יכול להיות שנגיע לשם. עכשיו, זה שינוי תפיסה, אנחנו לא מדברים על דברים כאלה, אנחנו מדברים על ייבוש והקפאה של פירות וירקות, פתאום זה נשמע הרבה יותר טוב מלאכול איזשהו משהו כזה מגעיל בתוך קופסת שימורים. אנחנו כבר בכלל ליגה אחרת, אנחנו נותנים להם אפשרות לאכול שייקים בריאים, לאכול פירות וירקות בקפסולות, זה כבר נחשב אחרת, אנחנו מתחילים לשנות פרדיגמה. אם פעם אמרו לנו, אם המוצר שלך הוא כל כך טוב, למה הוא לא על המדף? אף אחד לא שואל את זה היום. מוצרים על המדף הם מוצרים בסה. עכשיו החנויות שלהם סגורים, אי אפשר למכור שום דבר, חוץ מסופרים ומקולות, אבל כמעט אי אפשר למכור שום דבר. אז עכשיו, מה הפך הכל להיות? משלוחים. פתאום העסקים, שזה ישר מהיצרן לצרכן, זה נשמע הגיוני. אם פעם אנשים זלזלו בעבודה מהבית, אני יש לי תואר שני בחרטטולוגיה, לא משנה מה, אז פתאום אתה בא ואומר להם, עבודה מהבית, אני עבודה מהבית, אני דוקטור, אני נטורופט, אני עורך דין, פתאום אומר לך, אחי, עבודה מהבית הכי טוב, עזוב אותך. לא תלוי בשום דבר, אתה יכול לעשות את זה מכל מקום, מי שאתה רוצה. זה שינוי פרדיגמה, אנשים כבר שינו את התפיסה. אתם לא צריכים להתאמץ יותר שם. אתם רק צריכים להראות להם שהדרך שלכם יכולה לתת להם פתרון. אתם רק צריכים להראות להם שמה שיש לכם ביד הוא שווה את הכסף
שהם, את, ה, את הכסף שהם משקיעים בו, את הערך, הערך שהם יקבלו שווה את הכסף שהם יוציאו. אני פעם אחת פגשתי מישהו לפני הרבה שנים, והיא אמרה לי, תקשיב, העסק הזה הוא ממש יקר, ממש מלא כסף. צעירים אומרים הרבה דברים, אותו משפט בהרבה... ואז אמרתי לה, יכול להיות שזה, שזה, שזה ממש יקר, אבל זה לא הרבה כסף. ואז היא אמרה לי, מה זאת אומרת? אז אמרתי לה, תקשיבי. יקר וזול, זה שאלה אחת. האם אתה מקבל ערך אמיתי עבור הכסף שאתה מוציא? כן? האם אתה מקבל ערך אמיתי עבור הכסף שאתה מוציא? זה נקרא אם זה הרבה כסף או לא. זאת אומרת, אם אני אתן לכם עכשיו בית בירושלים, ב-500,000 שקל, לא משנה איזה דירה זאת, גם שני חדרים, לא משנה איפה, זה שווה את הכסף. אם אני אתן לכם מרצדס חדשה, ב-10,000 שקל, פתאום אתם תגידו, בונה, זה לא הרבה כסף. אבל יכול להיות שזה יקר, כי יקר למי זה? לי. סבתא שלי, בערבית יש משפט, אני לא יודע איך אומרים אותו, אבל היא הייתה אומרת את זה תמיד. היא הייתה אומרת, אומרים לי שהבית הזה עולה שקל, הגמל הזה עולה לירה, אבל את הלירה הזאת אין לי, מה אני יכולה לעשות? יופי שזה עולה רק לירה, אין לי את הלירה הזאת לקנות את זה. אז יכול להיות שזה יקר, אז מה שאמרתי, תקשיבי, זה לא הרבה כסף, זה בטוח, כי את מקבלת ערך אמיתי עבור הכסף שאת משלמת. לקנות 30 סוגים של פירות ירקות בפירות יער, כל יום יעלה לך יותר מ-11 שקלים ליום. תנסי, תבדקי, לכי לקנות בסופר, פירות, רק פירות יער, עזבי את הפירות והירקות, ותראי אם את יוצאת עם פחות מ-11 שקלים ליום. זאת אומרת, את מקבלת ערך אמיתי עבור הכסף שאת שמה. עכשיו, האם זה יקר או לא, זה כבר שלך, אני לא יודע מה המצב הכלכלי שלך, ואני לא יכול להיכנס לך לכיס. אבל אני יכול להגיד לך שני דברים. אחד, שאני הסתכלתי על עצמי ואמרתי, רגע, אני משקיע כסף ברכב שלי, 300-400 שקל על ביטוחים. אני חשוב להשקיע לה, אתם יודעים מהו הנכס המניב ביותר בעולם? אנחנו. ברגע שאנחנו קיימים, אנחנו הנכס הכי מניב בעולם, ברגע שאנחנו לא קיימים, או לא עושים כלום עם החיים שלנו, שזה בערך אותו דבר, אז אנחנו בעצם הנכס הכי מפסיד בעולם. הנכס הכי מניב בעולם זה אנחנו, ועדיין במה אנחנו משקיעים הרבה? בבילונות בבית, בשטיחים בבית, ברכב שלנו, בכל מיני שטויות מסביב, אבל בנכס המניב ביותר בעולם, שזה אנחנו, אנחנו לא משקיעים כלום. וזה לא רק בבריאות שלנו, זה גם בשעות השינה, אגב, טיפ נוסף, אני רוצה להכניס פה, תשנו טוב בלילה. זה אומר לישון מוקדם, או... אבל תשנו טוב בלילה. כי מי שלא ישן טוב בלילה, הוא עצבני, הוא לא מפוקס, הוא לא נינוח, הוא לא יכול לעשות כמעט כלום. תשנו טוב בלילה, אולי הטיפ הכי חשוב שאני יכול לתת לכם. אז נחזור חזרה, אנחנו לא צריכים לשנות פרדיגמות כרגע, הפרדיגמות השתנו, אנחנו לא מוצר שהוא עולה הרבה כסף, אנחנו נותנים ערך אמיתי עבור הכסף שאנחנו, עבור המוצר שאנחנו מספקים, יקר או לא זה כבר תלוי בבן אדם, ואז אני אומר לו, אם זה יקר לך, אולי נעשה משהו בנידון, בשביל שנוכל לשנות את המצב הזה, אם זה יקר לך, אולי באמת אתה צריך לחפש דרכים אחרות להתפרנס, כי אם אין לך כסף להשקיע בעצמך, אז במי כן? בוא נעשה משהו בשביל לשנות את המצב הזה, ואז אני יכול להציע לו גם את ההזדמנות העסקית. אנשים מדברים על להפוך לימון ללימונדה, אני אומר לכם, אנחנו לא הופכים לימון ללימונדה, אנחנו הלימונדה. אנחנו עכשיו, זה מה שאנשים מחפשים, בריאות ויצירת הכנסה מהבית. יש לנו את המוצר הכי טוב, המוצר הנחקר ביותר בעולם. זה מדהים שאתם מקישים בגוגל, באנגלית, מי המוצר הנחקר ביותר בעולם, יוצא ג'וס פלאס. זה מטורף הדבר הזה, אנחנו המוצר הנחקר ביותר בעולם בתחום של מזון ותוספי מזון, אוקיי? אין, זה פשוט תחום ש... 39 מחקרים קליניים, ראיתי שמקודם לימור שאלה, מה באמת זה יכול לעשות, אז יש לנו מצגת בערב שמסבירה על זה, ותהיה גם הקלטה למי שנמצא בעוד מצגות, ויש מלא מקומות, אנחנו לא נכנסים למה יתרונות של המוצר הזה, כי אתם תשמעו על זה במקומות אחרים, עכשיו אנחנו רוצים לדבר, על איך אנחנו עובדים בתוך המקום שלנו היום. אז מיכל אמרה קודם את סדר הפעולות שאנחנו צריכים בשביל לשמור על פוקוס, ועל אם זה החלטה והתחייבות, וידיעה ופעולות נכונות. ואני באתי להגיד לכם עוד כמה דברים, ביותר בחלק של המיינד. אנשים חושבים שלאנשים אין כסף, רוב האנשים התפנה להם הכנסה. סליחה שאני אומר את זה, אם אתם לא עצמאים, אתם שכירים, 75% אתם תצאו לחלט כנראה, ואתם תקבלו 75% מההכנסה שלכם, אני רואה שהרבה יותר מ-25% מההכנסה נשמרת אצלנו.
זאת אומרת, יש הרבה פאניקה סביב זה, יש הרבה מאוד שיחה, הרבה מאוד כעס, הרבה מאוד תסכול, ואז אנחנו יכולים להישאב לשם, או שאנחנו יכולים להישאב לפתרונות, לאפשרות, למה כן חשוב. מה שהקורונה עשה עכשיו, הוא גרם לאנשים להתחיל להסתכל מחדש על המציאות של החיים שלנו. לעצור הכל. בואו נעצור, ובואו נתבונן מחדש. האם ללמוד מרחוק זה דבר רע? האם עבודה מהבית זה דבר רע? האם זה דבר שהוא לא דורש מקצועיות? בדיוק כמו שפרופסור דורש מקצועיות, ועוד איך. זה מקצוע לכל דבר. מי שחושב שהוא נכנס לפה לעסק, תוך 3 דקות הוא יודע מה עושים, לא. זה מקצוע, אבל זה מקצוע שלומדים אותו תוך כדי תנועה. כמו שהיו לומדים פעם רופאים, לא היו לומדים איתם 7 שנים באוניברסיטה, היו מראים להם איך לעשות, היו יושבים איתם במרפאה. אותו דבר זה מה שאנחנו עושים. אפשרות, הקטע של להשקיע בבריאות שלנו, לעומת להשקיע בדברים אחרים. כל הדבר הזה, השינוי פרדיגמה, השינוי תפיסה, כבר נוצר בחיים של האנשים. לאנשים יש יותר זמן להקשיב. זה נכון שאנחנו נרים טלפון לפעמים לאנשים, והם יהיו בתוך, מה אתה מדבר איתי? תכף כל העולם מת. מה אתה רוצה בכלל? מי חושב קדימה? אני רק חושב על איך להגיע לפ... בשורה התחתונה, יהיו גם כאלה. אבל יש הרבה מאוד אנשים שעכשיו יושבים בבית ועושים חישוב מסלול מחדש. יש להם זמן לעשות חישוב מסלול מחדש. וגם אלה שיגידו לכם שכרגע זה יקר להם, יש להם את האפשרות להקשיב למה שיש לכם להציע, שבוע, שבועיים, חודש מהיום, הם יכולים להגיד לכם, עכשיו זה הזמן שלנו, עכשיו אנחנו כבר כן מחליטים לעשות את השינוי הזה. וזה מה ש... זה היתרון שיש לנו עכשיו בתקופה הזאת. הוא לא הופכים לימון ללימונדה. אנחנו הלימונדה בעצמה שאנשים מחפשים. יותר בריאות, יותר אפשרות להכנסה. קחו את הזמן הזה, זה גם זמן לדעת מה הכי חשוב לכם בחיים. אני באופן אישי, אני לומד עם הילדים שלי כל יום, שעה וחצי, לפעמים שעתיים, אנחנו לומדים ביחד, אתה פתאום מרגיש כזה, אוקיי, זה כזה, זה... אבל יש לך את האפשרות להעביר להם חלק מההשקפה שלך, חלק מתפיסות החיים שלך, חלק מאיך אתה רואה את העולם, חלק מ... יש לך את האפשרות לעשות את זה ביחד, מי שיש לו את הזכות ואת האפשרות הזו לעשות את זה, לקחת את זה כדבר מעצים, לא כבוא נתקע אותם מול איזה משהו, רק שיעבור היום, אם אתם חיים בשום דבר בחיים אגב, גם אני רואה את זה בעסק, אני רואה אנשים שנמצאים פה בעסק ואומרים, אני רוצה לעבוד, מתי יתחיל ההכנסה הפסיבית? כשאתה אומר לי מתי יתחיל ההכנסה הפסיבית, אין סיכוי שתגיע להכנסה פסיבית אף פעם. ואני רוצה להסביר את זה, זה נורא פשוט. אם אתה עושה את מה שאתה אוהב, אתה לא כל הזמן רוצה לברוח משם. אם אתה רוצה כל הזמן לברוח משם, זה אומר שאתה לא עושה את מה שאתה אוהב, אתה לא אוהב את מה שאתה עושה. תלמד להתאהב במה שאתה עושה, בלשנות חיים של אנשים, בלהתקדם, בלהתפתח. אם אתם לא תלמדו לאהוב את מה שאתם עושים, אתם כל הזמן תרצו לסיים עם הנטל, ואז אתם באים לצרף מישהו ואתם אומרים לו, בא לך לקחת את הנטל הזה ממני, אני סובל פה, אולי אתה תיקח את זה אחי, אני אין לי כוח לזה. אף אחד לא רוצה להתחיל, יש לנו מספיק נטל בחיים, אנחנו צריכים, איך ג'ף רוברטי אחרי 34 שנים בעסק אמר, במקום to retire, I refire, אני חזרתי להיות עוד פעם בבערה, במקום לפרוש, אני חזרתי עוד פעם לאש הפנימית שלי ואמרתי, אני לא אשקיע פחות, אני אשקיע יותר. תקשיבו, הוא מרוויח $600,000 בחודש. יש לו רק מג'וס פלאס. הוא הרוויח למעלה מ$100 מיליון עם ג'וס פלאס. הוא לא צריך לעשות כלום יותר בוודאות. יש לו את אותו, מה שאני יודע ממנו, הוא אפליין של אפליין שלי, יש לו את אותו כסף שהוא מרוויח מג'וס, הוא מרוויח מנדלן שהוא השקיע. אבל הוא עדיין פה, הוא עדיין, כי הוא נהנה ממה שהוא עושה. תמצאו את הדרך, לאהוב את מה שאתם עושים. לא לסבול בדרך, לא לחכות שזה יסתיים, כי אז הפסדתם ברגע הראשון. אנחנו רוצים ליהנות מהחיים האלה, ולא לחכות שהם יעברו. אותו דבר עם הילדים, אותו דבר עם המשפחות שלנו. תשקיעו זמן בזה, וכשאתם עובדים, אתם עובדים. כמה עוד פעם, כמה שאפשר, זה יכול להתחרבט שפתאום הילד זה, הוא צעק, הוא משך לו בשערות, תוך כדי השיחה שלכם. זה קורה בבתים הכי טובים. ככה זה, זה החיים. אז אנחנו עובדים עם החיים האלה, ולא למרות החיים האלה. אנחנו עובדים בשביל החיים האלה, ולא למרות החיים האלה.
אנחנו רוצים לעבוד ביחד עם זה, זה סינרגיה, אי אפשר להפריד ביניהם. אז זהו, נראה לי שזה מה שיש לי להגיד, יש פה מלא, יש פה שאלות נראה לי, בוא נראה. כן, כן, אוקיי, אוקיי, אוקיי. הם תקנו, אנשים יקבלו רק 45%? אוקיי, זה לא יהיה טוב, אם זה רק 45% זה נורא. זה נורא בשביל האנשים בעיקר, אבל אני מקווה שלא, אני מקווה שהמידע הזה הוא לא נכון. אוקיי, בואו נראה עוד, אני רק רואה, בסדר גמור, אוקיי, אז אם אין לכם שאלות, או משהו שאתם רוצים לדעת בדיוק, אז אין לנו יותר מה לקחת לכם את הזמן, זה, אנחנו רק רוצים לתת לכם חיזוק, אני פותח לך את המיקרופון, מיכל, אם יש משהו אחרון שאת רוצה להוסיף? את צריכה גם כן להוריד, נראה לי? כן. אוקיי. קודם כל, נהניתי לשמוע אותך וגם התגעגעתי לזה, להדרכות המשותפות האלה שלנו ביחד, היה כיף גדול. נאמרו פה היום הרבה דברים... כן, מיכל אומרת גם אנחנו. אז אנחנו נעשה את זה יותר, ויבוא ימים שגם ניפגש אמיתי בנתניה, ובקרוב אחרי פסח אני מקווה. תשמעו... אני גם מאוד נהניתי לשמוע אתכם. נשמה שלי. נאמרו פה הרבה דברים חשובים. אני מקווה שתיקחו את הדברים האלה, ובאמת תיקחו את ההחלטה ותיישמו אותם. כי זה שעתנו היפה במקום, לשבת בבית, לקטר, הרי יש לנו שתי ברירות, אין אפשרות לצאת החוצה, אין אפשרות ללכת לים, לפארקים, לעבודה וכו'. אנחנו צמודים לספה שלנו, למטבח שלנו, למקרר שלנו, אני מקווה שתשימו לכם קצת מחסום על המקרר. הדרך היחידה שנוכל לעשות מזה הכי טוב שיש, ולשמור על הבריאות הנפשית שלנו, זה לעבוד. אז תעשו לכם את זה, תעשו טוב לכם ולאנשים אחרים. זה באמת, פה סוף סוף מתגלה השליחות האמיתית של ג'וס פלאס. במקום הזה שאנחנו יכולים לתת לאנשים הרבה יותר בריאות והרבה יותר פרנסה. אני רוצה לענות, תתי אומרת משהו ששואלים אותה גם, שבעצם אנשים חושבים שעוד מעט יכול להיות שיגמר להם הכסף, ואז ההוצאה של ג'וס פלאס היא בעצם בעדיפות נמוכה. אני חושב שזה יכול להיות שיש אנשים כאלה. אבל זה לאט לאט משתנה, שההוצאה של ג'וס פלאס, אנחנו לא חברת תיירות, אנחנו לא מתעסקים במוצרי קוסמטיקה אפילו, או לא יודע מה, כל מיני דברים כאלה, אנחנו מוצר שהוא בסיסי, אנחנו תחליף ארוחה בצורה של שייק, ואנחנו חיזוק מערכת החיסונית בצורה של פירות וירקות בקפסולות, אנחנו מוצר צריכה בסיסי, אנחנו רואים את זה בעולם שהמחירות כרגע עלו ב-40% בכמות הלקוחות, בכל העולם, 40% זה היסטרי, זה לא 2% יותר, 40% יותר, אנשים רוצים להשקיע בבריאות שלהם, אתם יודעים למה? כי אם הם לא יהיו פה, לא יהיה יותר כסף, לא יהיה יותר במה להשקיע, לא יהיה יותר כלום, מה זה משנה כבר? אם אנחנו לא פה, שום דבר כבר לא משנה, אם מישהו רוצה לחסוך כסף, הדרך הטובה ביותר לא להוציא כסף, זה לא להיות פה, אבל כל עוד אנחנו פה, אנחנו מוציאים כסף, והדבר החשוב ביותר, זה השינוי תפיסה שאנחנו עדיין כן צריכים לעשות. כשאנחנו מדברים עם אנשים, זה להראות להם בנחת את האפשרות, בואו נשקיע בבריאות שלנו, במקום להשקיע בדברים חיצוניים. עכשיו, פסח, אנשים לא קונים בגדים, כי אין איפה. אנשים לא קונים מתנות, כי אין איפה. אנשים לא יוצאים לחתונות, לא מבזבזים מאות אלפי שקלים, אם חתונה עלתה 200 אלף, היא בעצם עלתה 400 אלף, 200 אלף לחתן והקלה, ועוד 200 אלף למשתתפים שמביאים מתנות. אנחנו חוסכים המון כסף, חיים פשוטים יותר, צנועים יותר, בעיקר משקיעים במזון ובאוכל, בעיקר חשמל מים כמובן, ובבריאות שלנו. הדבר הזה יעבור, הדבר הזה יעבור, אין אפשרות אחרת, אם הוא לא, הוא ודאי יעבור. וכשהוא יעבור, אנחנו צריכים לצאת חזקים יותר, ברורים יותר, עם מסר טוב יותר, עם קבוצה טובה יותר, עם קהילה גדולה יותר של בריאות. אנחנו רוצים לצאת חזקים יותר מהמצב, זה לא חלשים יותר. אז ברור שיהיה כאלה שזה עדיין יהיה סדר עדיפות נמוך. אתמול קייט אמרה שהיא ממשיכה איתם אפילו צעד נוסף, והיא אומרת להם, בואו נראה כמה כסף אנחנו מוצאים על חטיפים,
על קוקה קולה, על שתייה מתוקה. יש עדיין אנשים שחיים שם. אתם חושבים שכולם בריאים וכולם זה, יש אנשים שקנו טונות של חטיפים, מלא דברים ומלא זבל לתוך הגוף שלהם, ומוצאים הרבה מאוד כסף על דברים שהם, לא רק שהם לא צריכים, שעושים אותם חולים יותר, חלשים יותר, ואנחנו יכולים לעשות שינוי שם. אז זה פשוט, זה מוצר בסיסי, כן, בדיוק, זה המקום הכי נכון להשקיע כרגע. זה אנחנו, אנחנו הנכס המניב ביותר, אנחנו רוצים להיות בריאים עבורנו ועבור המשפחות שלנו, עבור ההורים שלנו, עבור הילדים שלנו, כל אחד איפה שהוא נמצא, אנחנו צריכים להיות בריאים יותר. אני הכי שמח בעולם שאימא שלי יש לה בבית את הג'וס פלאס עכשיו, היא יכולה לקחת את זה על בסיס קבוע כבר כמה שנים. אז מערכת החיסון שלה היא בת 76, ומערכת החיסון שלה נורא חזקה. אבא שלי בן 75, והוא לוקח את זה כבר 7.5 שנים, רצוף. מערכת החיסון שלו הרבה יותר חזקה. אני כל כך שמח מהדבר הזה, אז אוסנת בן צבי אמרה משהו, הזמן הכי טוב להשקיע בבריאות שלנו היה לפני שנה, הזמן הכי טוב להשקיע בעסק שלנו היה לפני שנה, אז הזמן השני הכי טוב לעשות את זה, זה עכשיו. זהו, אנחנו צריכים לצאת עם המסר הזה. להתראות חברים, זה מוקלט, אני אעלה את זה אחר כך, וזהו, ושיהיה לכם בהצלחה. עושים תמונה, עושים תמונה, חייבים. ביי ביי. תודה מיכלי. זה אהבה נשמה שלי, ביי. ביי לכולם. ביי ביי.